מול איזה בעיות באמת אתם מתמודדים? זאת אומרת, אנחנו שמענו כאן הרצאה מלומדת ואולי תיאורטית. אני ככה בקצרה, בוא תגיד לנו, והנה, נראה לי שכדאי לקחת המיקרופון, שגם ישמעו אותך, גם תאלצו להעביר אותו ביניכם, רבותיי וגבירותיי ורבותיי. אז בוא תגיד לי, מול איזה בעיות אתם מתמודדים? הנושא של חלוקת הכנסות מארנונה זה לדעתי רק קצה הקרחון. אנחנו מתמודדים עם מדיניות כוללת של מוסדות השלטון, שכל השפה שלהם היא שפה של חזקים וסוויים. אני אתן דוגמה אחת, אנחנו יושבים כאן באשכול פייס. הכסף של מפעל הפיס לכאורה מתחלק בין הרשויות, יש איזה מקדם קטן שקשור גם למצב הסוציו-אקונומי, ונשים אותו בצד, הוא לדעתי זניח ולא משמעותי, אבל עכשיו הפיס אימץ שיטה חדשה, הוא יש לו סוקרים, הוא שולח. לבדוק מה קרה עם המבנים שהוא בנה מהכסף של הפיס. זה בסדר, זאת אומרת לעשות ביקורת על מה שנעשה. זה אין בעיה, סבבה, זה כן? מצוין, זה מצוין. אבל אז הוא מגיע ונגיד חסרים כמה מנורות, במקום הזה, אוקיי? Mm-hmm. Okay? כן. מכיוון, אני חוזר רגע לתקציב, החזקה ולמה כל אחד, איזה סל יש לכל רשות כדי לתחזק את מה שהפייס במרכאות נתן במתנה. ונניח כי שתי מנורות חסרות, מה אז קורה? אז הוא עוצר את התקציבים לשנה הבאה. הבנתי. זאת אומרת שאתם צריכים להיות כל הזמן עם שבילים מצוחצחים ומסוידים. זאת אומרת שמי שיש לו קושי להחזיק את מה שהוא קיבל ממדינת ישראל, גם אחרי זה מדינת ישראל שמה לו חסם ואומרת לו, אז גם לא תקבל את הכסף, כי אתה לא עומד ברף שלנו, והרף כל הזמן הולך וגדל מבחינת הסטנדרטים שהמדינה... בסדר, אבל זה לא דבר, אני מניחה שאם הם הולכים גם לעיריית תל אביב ורואים שהמנורות שם לא במקום, יש להם גם ביקורת עליהם, זאת אומרת זה לא דבר שהוא... כן, רק שלעיריית תל אביב אין שום בעיה להחליף את המנורות אדיר. הבנתי אותך, אוקיי. הם מחליפים אותם על בסיס לא תחזוקת שבר, אלא על בסיס המנואל שכתוב בספר. אני מחבר רגע את הפערים אל תוך המדיניות שאחרי זה משרדי הממשלה מסגלים לעצמם בקריטריונים שבה הם בודקים. ניגע בעוד נקודה, בטח סיגל תיגע בזה יותר ממני, אבל כל סיפור המצ'ינגים של הרשויות המקומיות. לכאורה משרד התחבורה, על בסיס הנתונים של המרכז, של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, מסמן איפה יש בעיות בטיחות, ואמור לתת תקציב מקופת המדינה כדי שנשמור על חיי אדם. אבל יש תנאי, התנאי הוא שאתה צריך למצוא בתוך התקציב שלך, תלוי מה המצב הסוציו-אקונומי שלך, בין 25% ל-50% השתתפות שלך בדבר. עכשיו, זה שוב חוזר לאותו מקום. פעם אחת ראינו כאן את החלוקה הלא שוויונית, ויש כאלה שיכולים לחיות טוב, ויכולים בקלות לרוץ על הכסף הזה, ויש כאלה שיש להם קושי לעבור את היום-יום. עכשיו שמים להם גם את התקציב לכאורה של מדינת ישראל, בקצה, ואומרו לו, אם אתה לא מספיק חזק כדי למצוא את המשאבים שלך, כדי להשלים, לא תקבל כלום. לא תקבל את הכסף לעשות את הכיכר, שהיא צומת אדומה, בדיוק הצומת אדומה בתל אביב. עכשיו, זה לוקח כל הזמן וברחיב את הפער הזה. כי אם יש תנאי בדרך לתקציב הממשלתי, שקשור להיתנות הכלכלית שלך, המשוואה היא פשוטה. אתה לא איתן כלכלית, אתה עוד יותר עני. זאת אומרת שזה לא רק מרחיב, זה גם מקבע. אין הרבה צ'אנס להגיע לאיזשהו צמצום של הדבר הזה, ואני ככה רוצה לפנות לחברת הכנסת יפעת קריב, אתם הייתם באוצר, זאת אומרת, המנדט היה בידיו של יאיר לפיד, במהלך קדנציה קצרה אמנם, אבל עדיין קדנציה. אני שמעתי מלחמות שניהלתם, ראיתי גם מלחמות שניהלתם בכל מיני תחומים, אני לא ראיתי שניהלתם מלחמה בתחום הזה, ייתכן שהשארתם את זה לשר הפנים לשעבר, מה? השוויון החלוקתי, אוקיי? כאשר באמת אני חייבת לציין לטובה בעניין הזה את שר הפנים לשעבר גדעון סער, שאומנם לא לשמחתם של תושבי תל אביב כמוני, אבל כן, בוא נגיד, הכניס את היד עמוק בתוך הבעיה. למה משרד האוצר לא עשה כלום במהלך הקדנציה? קודם כל, שלום לכם.
שמחה להיות ככה כאן בנושא הזה, ולומר שאצלנו ביש עתיד הנושא של צדק חלוקתי הוא נושא מאוד משמעותי ומאוד חשוב, ולקחנו על עצמנו להוביל את הנושא הזה בכמה מישורים. קודם כל במישור, אני אומרת, של נושא הקרקעות ושל נושא הארנונה, למרות שזה לא היה תחת המשרד של האוצר כפי שאמר. באיזה אופן? שנייה, אני כבר אסביר. ובנושאים של הבריאות, של החינוך ושל הרווחה. וראינו את הנושא של צדק חלוקתי כדבר הרבה יותר גדול, שהגיע הזמן שבמדינת ישראל השוויון בין האזרחים, בין הפריפריה לבין המרכז, בין הרשויות החלשות לרשויות הגדולות והחזקות, ישתנה. באיזשהו מהלך שצריך להוביל אותו אחרי 66 שנים שהמדינה מתנהלת בצורה רגע, אחת מאוד מאוד גרובה. רגע, אנחנו נראה, נכנסים כאן לתעמולן, בואי דברי איתי, תכלס. לא, זה לא תעמולן, רק שנייה, אני רוצה תכלס, שנייה. אוקיי, כי זה נורא חשוב. לדבר דיבורים יפים אנחנו מכירים לאורך כל, רק שנייה, לאורך כל הקדנציה. אני רוצה להבין מה עשיתם בעניין הכסף? הרי אנחנו יודעים שכל מה שמוביל את הצמצום פערים הוא כסף. סיסמאות זה נחמד, היה בידיכם, את יודעת מה, בואי נגיד שזה לא היה בידיכם באופן פרקטי להעביר את הכסף, אבל יכולתם ללחוץ למשל על שר הפנים, כן? אנחנו שמענו לפני רגע שיש תיקון בחוק שמאפשר לו להעביר כסף. לפני רגע אמרת שלא צריך ללחוץ עליו, כי הוא עשה עבודה טובה. כן, אבל הנה, לא, אמרת שזה לא תחת פיקוחכם. אז תני לי להמשיך במקום שהפסקתי, ואני אתן את כל הדוגמאות על כל מה שמניתי ואמרתי. קודם כל אני רוצה להתחיל בדוגמה אחת, ואתחיל עם שר הרווחה מאיר כהן. מאיר כהן, מעבר לעבודת הרווחה שכבר אני ארחיב, כשהוא היה ראש עיריית דימונה ואחר כך הוא הוביל את זה, עיריית דימונה נמצאת בתוך מועצה אזורית, יושבת במקביל גם עם מועצה אזורית תמר וגם עם הכור בדימונה. כאשר לאורך שנים כל ההכנסות מבתי המלון, מכל מפעלי ים המלח ומהכור מדימונה, הלכו ל-1,500 משפחות שנמצאות גם במועצה אזורית תמר וגם בעין גדי, אבל שקל לא נכנס מזה ל-40,000 תושבי דימונה. 7 שנים של מאבק, שהוא התחיל אותו כראש עיר וסיים אותו כשר הרווחה, הביאו לזה של שינוי מאוד משמעותי, שדימונה, כל ההכנסות מהקרקעות על הארנונה, 20 מיליון שקלים בשנה, עברו לטובת דימונה, שינוי מאוד משמעותי, וכל ההכנסות מהקריאה של בעצם המפעלים חולקו בין 3 יישובים, בין ערד לבין דימונה לבין הכפרים הבדואים, שזה דבר שמאיר כהן הוביל ודרש. כשר רווחה הוא המשיך בנושא של הרווחה ושוויון חלוקתי בנושא של המשאבים. אני לא יודעת אם עד כמה אתם יודעים את זה, אבל כל רשות מקומית צריכה לתת 25% מאצ'ינג כשמקבלת שירות רווחה מהמדינה. מאיר כהן פעל לבטל את זה לאשכולות 1-4, כי אין להם את האפשרות לתת 25%, לכן הם נפגעים בשירותי הרווחה שלהם, והוא פעל לאשכולות 1-4, שהם לא יצטרכו לתת את זה, ולכן יהיה להם שירותי רווחה מוגברים. בנושא של הבריאות, יעל גרמן פעלה, שרת הבריאות, להובלה של הקמת בית חולים נוסף בנגב ובאר שבע, כי הם נותנים היום רק בית חולים סורוקה, נותן שירותים למיליון תושבים, זה לא מספק, לכן צריך שיהיה הרבה יותר שירותי רפואה בפריפריה, בנגב וגם בגליל. אני רוצה להגיד מילה, שאלת אותי תכלס, אז תני לי לענות. בנושא של החינוך, אני אומרת רק במילה ואני ארחיב בשאלות הבאות. שי פירון היה אדם שהוביל לנושא של חינוך דיפרנציאלי. מה המשמעות של חינוך דיפרנציאלי? יושבים פה הרבה מאוד תלמידים של תקצוב דיפרנציאלי בחינוך, תודה. המשמעות של זה אומר שבעצם תלמיד בבת ים מקבל סכום מסוים של כסף פר תלמיד. אני משערת שכאן זה 3,000-4,000 שקל, ברעננה זה יכול להגיע ל-6,000 שקל, אבל בפריפריה זה יכול להיות גם 1,500-2,000 שקלים פר תלמיד. יש עתיד, יחד עם הובלתו של שר החינוך שי פירון, פעל לחינוך דיפרנציאלי, זה תקצוב דיפרנציאלי בחינוך, ואומר שכל תלמיד במדינת ישראל יקבל בדיוק את אותו סכום, לא משנה איפה הוא גר, לא משנה איפה הוא חי, ומה התקציב של הרשות המקומית שלו. זה חלק מהדברים שנעצרו בהובלתו של ביבי נתניהו, שעצר את התקציב. שעכשיו אני רק אפנה לעורך דין פודמסקי שקד, ואני אגיד שכל הכנס הזה מיותר, כיוון שהכל היה כל כך נפלא וטוב במשרד האוצר, ולכן, לא, אני שואלת אותך, אם באמת הרגשתם, אתם... רק מיקרופון בבקשה. רק שנייה אחת, לא דקה, את נורא צינית ואני רוצה להגיד משפט. אני צינית כי עדיין לדעתי לא קרה, אני לא יודעת מה שצריך לקרוא. אז זה נכון, ואני אתן רק לסיים משפט סיום, קטעת אותי באמצע, אני אסיים במשפט סיום ואני אגיד, יש עתיד, שר האוצר פענו 8 חודשים, 8 חודשים רק התחלנו לתקן את כל הדברים שדיברתי עליהם, 66 שנים שמדינת ישראל פועלת בחוסר צדק חלוקתי ובחוסר צדק שוויוני, התחלנו, עשינו, אני גאה מאוד מאוד גאה בהתחלה שלנו, אנחנו מפה צריכים רק להמשיך את הדברים שנעצרו באמצע. לא, הכוונה הייתה טובה ללא ספק, זה אני לא באה בטענה, רק אני שואלת את עורך דין פודמסקי שקד, האם באמת אחרי הקדנציה הזאת אתם הרגשתם סוג של רווחה מסוימת?
אני בדיוק, אני לא צריך לתת את הציונים ליש עתיד, זה גם לא, זה אני יכול להגיד בעולם המציאות, המטרות שצוינו כאן עוד לא הושגו. אין לנו לא תקצוב דיפרנציאלי בחינוך. כי זה נעצר, חד משמעי. אני לא נכנס עכשיו רגע. זה היה בתקציב של 2015 שלא עבר. שאלו אותי על המצב. אני שואלת על מה קורה, יכול להיות שזה נעצר, אבל כן. הנה, יש לנו את איש חינוך פה, הוא רוצה נורא, הוא חייב לדבר, אז תנו לו דקה. תקצוב הדיפרנציאלי של שי פירון לא נמצא בתקציב 2015, הוא בכלל מדיבר על תשע"ז ומעלה, וגם הוא. לא לקח שקל אחד מתלמיד במקום אחר. הוא תקציב תוספתי מחוץ לבסיס התקציב, מחוץ, זאת אומרת שאפשר לעשות שינוי משנה לשנה, והוא מקטין את הפער ב4%. זאת אומרת, אם תלמיד בתל אביב בפועל מקבל 11,000 שקלים מהרשות המקומית, דהיינו ממדינת ישראל, דרך ארנונה וכל הדבר, ממדינת ישראל דרך ארנונה ממשלתית וכו' וכו', ותלמיד בנגב מקבל 1,000 שקל, בדרום מקבל 1,000 שקל, ובבת ים 2,500 שקל, אז עכשיו הוסיפו 400 שקל. נהדר, אגב, לא לקחו. דרך אגב, אבל קודם כל התחילו בלהוסיף, שזה כבר שינוי משמעותי, ואני הייתה פנייה ל-15 הגדולות בנושא הזה, הפוך, אתה יודע. הפוך, בתקצוב, שי פירון שינה את התקציב הפוך, היה מימי לבנת, נשארו שיירים דרך אגף שחר ודרך מנגנונים אחרים ששי פירון לקח ובעצם הרה את מצבם בתקציב 2014, גם ב-200-300 שקל לכל כיוון. אגב, תקצוב הרווחה, שאני אחראי גם על הרווחה, ה-75%, 25, שזה עוול נוראי. אני רק אגיד מילה, אני פשוט התעצבנתי, אז אני... אבל אתם לא אשכולות 1 עד 4, אתה יודע. בת ימי לא אשכול 1 עד 4, תדייק בפרטים שאתה אומר. שנייה, רגע, בוא נדבר על תקצוב. נכון אבל? בוא נדבר על תקצוב. היא לא שורה, הוא איש דייקן. כן, אבל הוא לא אשכול 1 עד 4. איזה אשכול אתם? שנייה, 5, אז בבקשה. רגע, שנייה. בתקציב הרווחה, תקציב הרווחה של 2015, בסדר? חצור הגלילית מקבלת שליש מתל אביב פר תושב. לא פר מצוקה, שליש, תקציב 2015, לא תקציב 2012, 2015, okay. חצור הגלילית okay. מקבלת שליש ממדינת ישראל okay. פר תושב. אני חושבת שהמסר הובן, אולי אנחנו כאן עושים איזשהו עליהום על חברת הכנסת יפעת קריב שעומדת בו באומץ, אני חייבת להגיד. אני חייבת לציין של איפה נציג הליכוד. אתה לא חס וחלילה אישי, אלא אנחנו... תראה, אני מאוד מאמינה בזה, בגלל זה גם באתי לכאן, זה נושא שמאוד חשוב לי, הייתי חברת ועדת הפנים ואני אמשיך לקדם את הנושאים האלה, אבל כן חסר לי שלא נמצא פה את נציג הליכוד, שמשרד הפנים היה שייך להם בסופו של דבר. הם בדיוק מאוד עסוקים. מאוד עסוקים. כן, ולעשות, להכין את המצע הכלכלי של המפלגה שלהם. הם עוד עובדים על זה, יש להם עוד 9 ימים עד הבחירות, אולי נזכה לו. סיגל פרץ, מנכ״ל אקים, אולי את חווה באופן הרבה יותר מעשי את המצוקות, קודם דיבר הדובר הנכבד פה על ענייני הרווחה, איך הצדק או חוסר הצדק החלוקתי משפיע עליכם? אז כמו שראש העיר יוסי בחר ואביו ציינו כאן את המספרים, ויוסי כאן, ראש העיר נתן כאן את המספרים הבאמת מזעזעים של הפער בין בין תלמיד באופקים לתלמיד בגבעתיים, אני רוצה להתמקד בשני נושאים ברשותכם, בנושא החינוך והרווחה כדוגמה. נתחיל בחינוך, נמצאים כאן תלמידי י"ב, וככה כדאי שידעו כאזרחים מודעים, יש קורלציה די מובהקת בין ערים, בין הצלחה בשיעור הזכאות לבגרות בערים במדד טיפוח גבוה, גם שהעיריות עצמם עשירות כמובן, וגם שהתושבים שלהם לא חסר כסף בכיסם, לבין אוכלוסיות מוחלשות. באופן מוחלט, רשויות מקומיות עם כסף, התלמידים שלהם, יש להם עתיד, יש להם בגרות, יש להם אפשרות להתפרנס בכבוד בהמשך, רשויות שאין להם כסף בכיסם, זה לא קורה. עכשיו למה אמרתי די מובהק ולא מובהק? כיוון שיש exceptions, יש חריגים. בת ים היא אחת מהם ובית ג'אן. בת ים התחילה באמת את טיפוח יותר נמוך, אני בתפקידי הקודם הייתי כאן סמנכ"לית חינוך ורווחה לפני אביב, אז אנחנו ככה מהתחום, ואנחנו יכולים להגיד שכאן הרוח המנהיגותית שהייתה, הייתה פתרון מדהים להובלה הזאת של עלייה מ-48% שיעור זכאות לבגרות ל-77 בבת ים. כן, מגיע לבת ים כאן איזה מחיאות כפיים, אסתר פירון פה, אני ראיתי שהיא נכנסה, ואביב, אז מגיע.
עכשיו, חשוב לנו להגיד שבבית ג'ן ובבת ים, אחד הדברים שעזרו לנו להוביל את התהליך המדהים הזה, היה הרבה מאוד הובלה, מנהיגות וגיוס כספים של תרומות. בית ג'ן באמצעות קרן רשי, באמצעות תוכנית מיוחדת. אבל זה די מדהים שצריך לאסוף תרומות כדי לתת את המינימום לאזרחים. בדיוק, עכשיו צריך להבין. זה לא תפקידה של המדינה. מדינת ישראל שרואה באופן ודאי שתקרת הזכוכית מעל ראשיהם של ילדים ברשויות מסוימות כמו נתיבות, כמו אופקים, הולכת ויורדת לכיוונם, לא הולכת ועולה ולא עושה כלום. התקציב יישאר תקציב מצומצם, הרי ברור לנו, אנחנו כאן בבת ים למדנו את זה. אתה מוסיף שעות לימוד לתלמידים, אתה עוזר בסיוע אישי, זה נותן את כל הפתרונות. כסף מסייע, חד משמעית. וברגע שהמדינה אומרת, אוקיי, אני מזיזה את עיניי מאותן רשויות שלא מקבלות את התקצוב, כמו בערים עשירות, היא בעצם שולחת אותם לאבדון, היא בעצם גורמת לחוסר מוביליות חברתית, והיא מנציחה מצב סוציו-אקונומי. החזקים יתחזקו, החלשים יחלשו, וזו דוגמה אחת, החינוך. הדוגמה השנייה שאני רוצה לספר לכם בתפקידי כמנכ"לית אקים, זה הנושא של מסגרות לילדים עם מוגבלויות. תראו, יש חוק במדינה, אקים, קודמיי, 64 שנים הארגון הזה קיים, היו הרבה יוזמות, הרבה חקיקה, והחוקים הטובים קיימים ברובם, לא כולם, ברובם. יש חוק שאומר, לדוגמה, שילדים עם מוגבלות שכלית קשה, במצב סיעודי, צריכים לקבל הארכת יום עד השעה 6. זה מסייע להם, זה מסייע להוריהם, וזה משהו שמגיע להם על פי חוק. במקרה הזה, שוב, כמו שאביב וארז דיברו, 25-75, המאצ'ינג של מדינת ישראל. עיר כמו נתיבות, שפתאום אנחנו מגלים שיש לנו שם 50 ילדים, במצב סיעודי, שצריכים לקבל הארכת יום, והם באחת וחצי בבית. באים לראש הרשות, והוא מאוד רוצה לעזור, ליבו במקום הנכון, אבל אני אומרת לכם, המשמעות מבחינתו היא לסגור שעה את תאורה ברחובות, או להפסיק פרחים, כי התקציב שלו פר קפיטה הוא מגוחך. הוא מגוחך. ואנחנו כמסנגרים על אנשים עם מוגבלות, נעשה הכל, לא נעזור, זה לא יעזור, הילדים האלה יקבלו את הערכת היום שלהם. ונכון, התחילו יוזמות, גם מאיר כהן התחיל, כחלון התחיל, ומאיר כהן מאוד מאוד מעורב ומכיר, אבל זה מאוד מאוד רחוק משינוי המציאות. ואני רוצה להגיד משפט אחד על הפתרון. הפתרון לא נמצא רק במה שהפרופסור דיבר עליו, חלוקה של הכנסות, הוא גם דיבר על זה ביושר ואמר שזה הכנסות נמוכות מדי. הפתרון הוא צריך להיות מרחיק לכת יותר, הוא צריך להיות במאצ'ינג דיפרנציאלי אחר, כלומר, רשויות חלשות משלמות אפס מאצ'ינג, אפס מאצ'ינג, זה רק יתחיל להתקדם לכיוון של שוויון, ורשויות חזקות ישלמו יותר מ-25% מאצ'ינג. זה הפתרון, חייבים להתחיל לחלק את המשאבים של המדינה בצורה אחרת, וזה חייב להיות הרבה יותר עמוק מחלוקה של מיליונים בודדים. אוקיי, אני רוצה, בהחלט מגיע. אני רוצה לפנות לאלכס קושניר, מועמד ישראל ביתנו לכנסת. יש עיריות ברחבי הארץ שקלטו הרבה עולים במהלך השנים, ובגלל איך נאמר, ארנונה נמוכה מבנייני מגורים, הם הפכו למוחלשות. עוד פעם, הם קלטו את העלייה והפכו למוחלשות בגלל זה. אתם נמצאים במפלגה שחרתה על דגלה, לפחות במערכות הבחירות הקודמות, לדאוג לאותם עולים. מה עשיתם כדי לשפר את מצבם? קודם כל, אני בעצמי מאשקלון, ואני עליתי לכאן בשנת 92, לבד, רק עם אמא שלי. ואני חוויתי את כל הדברים האלה על עצמי. וזה לא מדויק שכל הערים שקלטו עלייה הם חלקם, מוחלשות. חלקם הגדול. חלקם כן וחלקם לא, ואני לא, אגב, אני לא חושב שהגורם לכך זאת עלייה. הגורם לכך הם הרבה יותר גדול מזה, כי אם אנחנו מדברים על הערים האלה, אז אנחנו מדברים בדרך כלל על הערים שנמצאות בפריפריה רחוקה, ויש סיבות נוספות לכך. אבל אני אחזור לשאלה ששאלת, אני אגיד לך מה עשינו. קודם כל, הפרויקט האחרון שלנו של משרד העלייה והקליטה בראשות סופה לנדבר, אנחנו בונים, אנחנו המשרד היחיד שבונה 4,000 יחידות דיור, זה דיור ציבורי לנזקקים. וזה הרבה מאוד תלוי ברשויות המקומיות דווקא, יש רשויות מקומיות שהסכימו
לתת קרקע. לעולים חדשים נזקקים, זה לא דבר שצריך להיות במנדט של משרד השיכון, או שאני מתבלבלת? לצערי הרב, משרד השיכון לא פועל בנושא הזה. משרד השיכון מממן גרעינים תורניים על חשבון כסף של של המיגור, כסף שצריך ללכת לדיור ציבורי, כסף שצריך ללכת לשיפוץ. אנחנו ניסינו בכנסת הקודמת לקדם חוק של שבעצם יסייע בסחירות לאותם אנשים שממתינים לדיור ציבורי. נכון להיום זה בערך 1,500 שקל סיוע לסחירות. זה מצחיק, אם אמא בחד הורית עם שלושה ילדים מקבלת 1,500 שקל סיוע בסחירות, זה מצחיק. אפילו בערים שהן בפריפריה זה כבר, אלה כבר לא המחירים היום. אנחנו רצינו להגדיל את זה ל-3,500 שקל. לצערי הרב זה פשוט לא הספקנו לעשות את זה, זה נעצר בקריאות כאלה ואחרות. אני גם חושב שמעבר לסיבסודים ולדברים שהמדינה, ואני מסכים, צריכה לתת לרשויות המקומיות, רשויות מקומיות בעצמן צריכות לדאוג לעצמן. באיזה אופן? זה אומר שהן צריכות לעודד תעסוקה, לעודד יזמים שיבואו לאותם מקומות. אני אפשר לראות, זה נורא קל להגיד, אתה יודע, אני רוצה לראות יזמים שמגיעים ממשרד האוצר לא נותן להם פטור ממס ואו קרקע בחינם ואו בניינים בחינם. אני, אתה יודע, עוד פעם אנחנו מדברים על כסף, זה לא ממש קורה. אנחנו יכולים לראות את דוגמה טובה של קריית גת למשל, שמה? קיבלו הרבה כסף וגם אינטל קיבלה כסף. נכון, קיבלו הרבה כסף, אבל המדינה יחד עם נכון, זה גם חלק מהמקומות שצריכים, זה גם חלק ההתיישבות, זה חלק ממדינת ישראל, וזה משהו שצריך להתפתח, נכון. ואנחנו דיברנו על חוק של פיקוח מחירים על מוצרי בסיס, ואתם דיברתם על שמנת וגבינה לבנה. אז בואי לא ניכנס. לא הבנתי את הקשר לדיון שלנו, אבל בסדר, בוא נמשיך. כן, בוא נמשיך. לא, אנחנו צריכים לדאוג פה לחלשים ולא וגם חטיבה להתיישבות דואגת לאנשים שחיים במדינת ישראל ומאזרחי מדינת ישראל, ומגיע להם בדיוק כמו שמגיע לאנשים בערד. החטיבה להתיישבות, כמו שהבנתי, הולכת לעבור רוויזיה מאוד גדולה. זה משהו אחר. בוא נגיד, לתועלת מדינת ישראל ותושביה, אבל זה למקום אחר. בוא נשמע איך אתם מתכוונים בכנסת הבאה. מה שעשיתם הבנתי. תגיד לי מה אתם מתכוונים לעשות בעניין הזה. איך אתם הולכים לפעול למען צדק חלוקתי? קודם כל, את הנושא הזה של הדיור הציבורי לקשישים, אנחנו הולכים להרחיב. אנחנו הולכים לדבר עם עוד רשויות, במידה וכמובן משרד הקליטה יישאר אצלנו. קשישים עולים אתה מדבר? קשישים עולים, כן. קשישים עולים. אנחנו צריכים להבין עוד דבר אחד. לא כולם מבינים את הבעיה הזאת, אני אנסה להסביר אותה. בסוף שנות ה-90 הגיעו לפה הרבה עולים בסביבות גיל 40-45. האנשים האלה התחילו להסתכל במשכורות יחסית סבירות ולקחו משכנתאות. לשקו משכנתאות וקנו דירות. היום הם מגיעים לגיל הפנסיה והם לא הספיקו לצבור מספיק פנסיה. המשמעות שהאנשים האלה הולכים לרדת ברמת החיים שלהם, וחלק מהם לא יוכלו לשלם את הפנסיה, לא יוכלו לשלם את המשכנתה הזאת. ואנחנו צריכים לפתור את הבעיה הזאת. אנחנו מדברים על ותק שהיה להם במדינות המוצא. אגב, זה לא רק חבר'ה מברית המועצות לשעבר, גם ממדינות אחרות. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו לוקחים את הוותק הזה ומחשבים להם לפנסיה. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו שוברים את המחסום של קניית הדירה לזוגות צעירים, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב גם לצדק חלוקתי, כי זה בעצם אתה מדבר על כלל האוכלוסייה עכשיו, לא על אני מדבר על כלל האוכלוסייה. אוקיי. אנחנו בכנסת הקודמת ניסינו להעביר חוק שמדבר על 90% משכנתה לזוגות צעירים בערבות מדינה. שזה בעייתי, בוא נאמר, בפני עצמו, אבל אוקיי. יש לנו ניסיון מתחילת שנות ה-90, המדינה עשתה את זה ועזרה להמון המון אנשים לקנות דירה, כולל אותם עולים חדשים. ושעבדה אנשים למשכנתה לכל חייהם, עם ריבית עולה בכמה אחוזים. קודם כל, הריבית יורדת. כן, בינתיים. עובדתית, הריבית יורדת במשך הרבה מאוד שנים. זה דבר אחד. דבר שני, אני מעדיף שאנשים ישלמו על משכנתה שלהם, על הדירה שלהם, שיעבירו אותה אחרי זה בירושה לילדים שלהם, במקום לשלם לסחירות לאנשים שאני אם הם יצליחו, היה לי על זה דין ודברים מאוד חריפים מאורלי אבקסיס, חברת הכנסת אורלי אבקסיס לוי. כי זאת היוזמה שלה. כן, אני יודעת. ולכן, בוא נגיד, אנחנו לא נרחיב את הדבר הזה כאן, כי זה לא בדיוק היה פורום, אבל אני לא ממש מסכימה שזה הדבר הכי חכם לעשות. אבל בוא נמשיך. שעשינו בכנסת הקודמת, אנחנו ניסינו להעביר חוק שמסבסד אבחונים
לילדים בעלי מוגבלויות. מה תעשו? מה תעשו? מה שעשיתם הבנתי. מה תעשו? מה אתם מתכוונים לעשות? או בעוד משפט אחד? משפט אחרון, חוק אחרון, אני חושב שהוא בעצם שני חוקים שהם מאוד מאוד חשובים. אחד, זה חוק שמדבר על דמי אבטלה לעצמאים. למה זה חשוב? כי היום יש אנשים שפותחים עסקים קטנים, הרבה מאוד עסקים קטנים לא שורדים אפילו את השנה הראשונה. אנשים לוקחים הרבה מאוד הלוואות, אנשים משלמים את כל המיסים, כולל ביטוח לאומי וכל הדברים. בסופו של דבר, הם לא מקבלים שום דמי אבטלה אחרי שהם... בקיצור, הנושא חבילה. הזה יהיה בראש מעייניכם, והשאלה... זה דבר מאוד חשוב. כן. ודבר שני, כל הנושא של עובדי קבלן, אנחנו צריכים להבין שהצרכן הכי גדול של עובדי קבלן, זאת מדינת ישראל עצמה. ואנחנו צריכים לנסות ולמנוע את זה, okay. וזה החוק שאנחנו בהחלט נקדם את הכנסת הבא. אז אנחנו רגע נחזור לצדק החלוקתי, ואנחנו נפנה לרועי פוקלמן, מועמד כולנו לכנסת. ורועי, אני רוצה לשאול אותך, מכיוון שאתם מכריזים בריש גלי, שאתם הולכים להיות התשובה החברתית לכל מצוקות עם ישראל ולדורותיו, אני לא שמעתי שמשה כחלון דיבר על זה במצע שלו, ייתכן שפספסתי, אבל מה אתם מתכוונים לעשות? כן, קודם כל אני נעים מאוד, תודה על הזמנה, אני לא, משה כחלון הוא לא המשיח, ואנחנו גם לא מנסים להציג את... חשבתי, לא? לא, לא, okay. גם okay. אני חושב שאנחנו גם מקפידים לא להציג את משה כחלון כאיזה משיח, אנחנו אכן רוצים את משרד האוצר, ורוצים לעשות שם עשייה חברתית, אני אגיד שני דברים מרכזיים על הנושא של צדק חלוקתי. אחד, כשלא מגדירים יעדים, גם לא מגיעים אליהם. אני מכיר, טוב, אני הרבה, לא מעט שנים עובד עם ניר ברקת, והרבה מאוד עבודה מול משרד האוצר, במקצועי אני כלכלן, ומשרד האוצר בנושא השלטון המקומי, וגם דרך אגב משרד הפנים, מעולם לא הגדיר יעדים בנושא סל השירותים הבסיסי של רשויות מקומיות, אחת הבעיות המרכזיות, כיוון שאני גיליתי קודם שיושבים פה תלמידי כיתה י', נכון? אני צודק, לא מעט תלמידי כיתה י', אוקיי. אני אגיד לכם משהו שאומר גזבר עיריית ירושלים, לעיריית ירושלים יש תקציב של כ-5 מיליארד שקלים, לאזן תקציב גם אתם יכולים, לא דורש נגזרות, דורש לאזן את השורה התחתונה באקסל, מאוד פשוט, וזה מה שרוב הזמן משרד האוצר יודע לעשות בשנים האחרונות. זה קופי פייסט שהם גם יכולים לעשות, לא? מאוד, מאוד פשוט, כי כתוב תקציב החינוך, כתוב 100 מיליון בתקציב החינוך, חסר 2 מיליון, מורידים 2 מיליון, חסר בתקציב ריבוד כבישים 4 מיליון, יושב פה מנכ״ל, נכון? מנכ״ל עיריית בת ים, זה מאוד פשוט. אבל מה הסיפור? וזה מה שמשרד האוצר ומשרד הפנים, עם הוועדות המלוות והחשבים המלווים, עושים כבר שנים רבות. עכשיו, למה זה נורא פשוט? כי פשוט מקצצים, ובסוף, בסוף שנה התקציב מאוזן, אין בעיה. מה שלא בודקים זה את רמת השירות. שנים מתווכחים על העניין הזה של איך מגדירים את אותו סל שירות בסיסי, שדרך אגב לא נמדד רק בתקציב לילד, לא נמדד רק בתקציב לילד. אז הדבר הראשון, שאנחנו נעשה בהקשר הזה, זה יהיה להגדיר את אותו סל שירותים בסיסי שרשות מקומית צריכה לספק מתמרה או קריית שמונה וכו'. אני נזהר במושג, אנחנו נדבר על השוויוני תכף, כי שוויוני זה טיפה, לא, אז אני לא חושב שצריך להוריד את הרף, רק צריך להיזהר, כי זה קצת סיסמה להגיד שוויוני, כיוון שלא כל מדינת ישראל תהיה זהה, אנחנו לא במשטר קומוניסט. כן, אבל אם אנחנו מדברים על איזשהו סף שוויוני, בוודאי, אז אנחנו מדברים כן על שוויון בסיסי. בוודאי, ולכן הדבר הראשון, הוא שלא הוגדרו לדבר הזה יעדים, ולכן לא משרד האוצר, שזה בעיקר אגף תקציבים, ולא משרד הפנים, לא התעסקו בכלל בלבדוק את רמת השירותים בשלטון המקומי, בכלל. וזה הייתה של שום דבר לא יושם. אני גם מאוד, אני מאוד אוהב את המושג גם של יש עתיד פעלנו. המושג פעלנו הוא יפה. לא, לא, רגע, הוועדה הזאת הייתה, אז אחד לא נעשה בעניין הזה כלום. ועדות, אני מכיר אותם היטב, הייתי גם שותף. לא יושמו מסקנות הוועדות. עכשיו, דבר שני, נכון, דבר שני, חברים. רגע, בוא ניתן לו לדבר. דבר שני, אני רוצה להגיד משהו על צדק חלוקתי בהקשר, הדבר המרכזי, שמשפיע על העניין החלוקתי לאורך שנים, זה כמובן, זה שני דברים בעצם. אחד, זה תחום מערכת החינוך והאפשרות לקדם את האוכלוסייה. המדד, דרך אגב, האולטימטיבי לצמיחה כלכלית, הוא השכר הממוצע, לא כמות העבודות, אלא השכר הממוצע, וכל רשות מקומית, אם היא רוצה למדוד את ההצלחה שלה, צריכה למדוד כמה מרוויחים התושבים שלה, והאם היא עוזרת להם בהדרגה להשתדרג ברמת הפרנסה שלהם. ובעניין הזה, מדינת ישראל עשתה מאוד, מעט מאוד, בנושא של עסקים קטנים ובינוניים. למה אני אומר את זה כמנוע צמיחה? הדיבור הזה על למשוך עסקים הוא אשליה. כיוון שלמעט במרכז הארץ, אני מכיר טוב את ירושלים, אבל עבדתי גם בנגב וגם בצפון, מדינת ישראל לא מושכת מפעלים.
לא מושכת מפעלים גדולים. בסוף התוכניות הצמיחה הגדולות היום של באר שבע, אתם יודעים מה הם? מעבר בסיסים לנגב, שהביא עד היום מספר קטן מאוד של חברות משמעותיות. גם ירושלים וגם בגליל, התוכניות הגדולות שמדברים עליהם היום, דרך אגב, זה מאוד עצוב לצערי, אבל התוכנית הגדולה, יש שם תוכנית גדולה לצפון הארץ, לצמיחה כלכלית בצפון הארץ, התוכנית הגדולה היא מעבר בסיסים. אז הסיפור הזה של משיכת מפעלים גדולים, לצערי, במדינת ישראל בשנים האחרונות, וגם בעתיד, דרך אגב, זה נכון בגושי ציון, וזה נכון גם בירושלים, לא מגיעים מפעלים גדולים, וגם לא יגיעו לרוב אזורי הארץ בשנים הקרובות. מה כן? זה שבהחלט ברגע שאתה יכול להצמיח עסקים קטנים ובינוניים, גם כן לא רלוונטי לכל הרשויות, אבל ודאי רשויות כמו בת ים, הפוטנציאל של הצמיחה הכלכלית של היישוב הוא אדיר, והפוטנציאל ההכנסות הוא אדיר. אתם תיתנו אשראי לעסקים הקטנים? לא, לא רק ניתן אשראי. בוודאי, התשובה היא שאחת התוכניות המרכזיות של כולנו היא לעשות רפורמה דרמטית בתחום הבנק. בנקאות, מכירה אותה, כולל הפרדת כרטיסי האשראי מהבנקים, שתיצור תחרות דרמטית במענקי האשראי, שהיום חונקים את העסקים הקטנים והבינוניים. אז דבר אחד מרכזי בצמיחה הכלכלית, דבר אחרון שאני אגיד, זה תחום החינוך. בת ים היא דוגמה מצוינת, אני מכיר טוב את פירון, אני מכיר גם את עבודתה של אסתר. תחום החינוך, אחד הדברים המדהימים, זה שמה שמנבא את הצלחתו של אדם בחייו גם היום, זה ההורים שלו, יותר מכל דבר אחר, ולצערנו מערכת החינוך במדינת ישראל לאורך שנים רבות לא מצליחה לגשר על הפער הזה, לא מצליחה לגרום לזה שלא משנה מאיזה רקע הגעת, אם ההורים שלך לא דחפו אותך, זה לא רק, אם ההורים שלך לא יכולים לעזור לך ולתת לך את מה שצריך, אתה תתקשה להצליח אחר כך. זו המשימה הראשונה במעלה, ואיתה עיריית בת ים התמודדה, בהצלחה לא מבוטלת, ואני חושב שזו המשימה הראשונה, תקצוב דיפרנציאלי בחינוך, ולא רק תקצוב דיפרנציאלי, אלא מנהיגות עירונית ראויה, כפי שנעשה בבת ים. זה לא רק תקציבים דרך אגב, זה קודם כל תשומת לב, כמו שאמרתי קודם, תשומת לב ניהולית ומנהיגות. אוקיי, אנחנו, תודה רבה, אנחנו נעבור עכשיו למגזר שנמצא בצד המאוד מרוויח של החלוקה ההיסטורית הלא שוויונית, ואני מדברת על הקיבוצים. מוסי רז, מועמד מרץ לכנסת, בוא נגיד שזה כוח אלקטורלי לא מבוטל שלכם, והאם ניתן היום לקחת מעט מהקיבוצים ולטובת, או מהקיבוצים, ההתיישבות העובדת, לטובת ערים יותר מוחלשות? אני חושב, קודם כל אני לא חושב שהקיבוצים זה השאלה כאן, מדובר על המועצות האזוריות, אני חושב זו הרבה יותר שאלה מאשר הקיבוצים עצמם, כי קיבוצים, יש קיבוצים עשירים, יש קיבוצים עניים, זה כמו ערים, כמו שיש ערים עשירות ויש ערים עניות. אז אני מתקן את עצמי, מועצות אזוריות. השאלה היא מועצות האזוריות. המועצות האזוריות, אני אינני בטוח אם זה פטנט ישראלי או שלמדנו ממדינה אחרת, אבל הם נועדו בעצם במקור, ותסלחו לי שאני מציג את זה כך, לדאוג ששני דברים לא יקרו. אחד, שהערבים לא יתפשטו ולא יגורו שם, ושתיים, לשמור על השטח כדי שגם לא יתפשטו עיירות הפיתוח בידיים של השלטון. אני בכוונה אני מציג את זה בצורה גסה. הדבר הזה צריך להסתיים. חלוקת קרקעות חדשה חייבת להיות במדינה, אבל אני חושב, וחלוקת הקרקעות זה לא רק בין מועצות אזוריות לבין ערים. אני חייב להדגיש את זה. הנה יש את השאלה של בת ים ותל אביב. צריך לאחד את בת ים עם תל אביב, או לא צריך לאחד את בת ים עם תל אביב? צריך לאחד את דליית אל כרמל עם מוספיה, או לא צריך לאחד את... אנחנו ניגע בזה בפאנל הבא בצורה... אבל אני חושב שהשאלה הזו, השאלה הזו היא חלק מהשאלות של המועצות אזוריות. לדעתי צריך כאן משהו מהפכני, חדש לגמרי. נראה לך שמישהו יסכים במועצות האזוריות, בהכירך את הקהל הזה, לוותר על שטחים? למה זה חשוב אם מישהו שם יסכים? יש למדינת ישראל דרכים לקבל החלטות, ברוב, יש ועדת גבולות, ועדת גבולות לא אמורה לשאול אותם אם הם מסכימים או לא מסכימים, כמה, כמה ועדות גבולות כבר היו? כמה אז, התכנסו, אז צריך, דיברו, דנו, בטח לא גלגלו? בטח לא ספרתי, אולי יש פה מישהו שספר ויודע. יש פה את הפרופסור שנמצא ברור, פה והיה בכמה וכמה ועדות. אבל ברור הרבה, שלא נכון מספיק. פרופסור? כן, לא מעט, לא מעט, אוקיי. ברור, אבל בדיוק בגלל זה צריך להפעיל, צריך חלוקה מחדש, של כל המועצות האזוריות וכל שטחי השיפוט גם של העיריות במדינת ישראל, כי הם לא משקפים שום דבר, וגם לאחר שזה יהיה, חלק גדול מהבעיות יישארו. למה? כי לעולם נכס בירוחם לא יהיה שווה לנכס בתל אביב. ולעולם, לכן גם לאחר שנעשית כל הדברים האלה, אני פשוט עונה על זה כי שאלת,
יופי, פתרנו את הבעיה של המועצות האזוריות, עדיין נשארנו עם 1001 בעיות. נשארנו עם הבעיה שיש רשויות שגם לאחר הדבר הזה לא יוכלו לספק את הסל הבסיסי והשוויוני הזה שדיברתם עליו. ולכן חלק מהדברים צריכה הממשלה לספק. יש חלק מהדברים שהממשלה צריכה להבטיח אותם. אם יש חוק שחינוך מיוחד צריך להיות עד שעה 6 או 9 או 4, זה לא משנה כרגע מה, הממשלה חייבת להבטיח את זה. אם היא לא מסוגלת להבטיח את זה באמצעות הרשות המקומית, יועיל משרד החינוך ויבטיח את זה. אם הממשלה יכולה להבטיח את זה באמצעות תקצוב דיפרנציאלי, חשב מלווה, כל הקונצים שיש לממשלה לעשות, בסדר גמור. אם לא, זה אחריות של הממשלה, זה לא אחריות של הרשות המקומית, האחריות העליונה, כמובן יש אחריות לרשות המקומית, אני לא בא להסיר או להקטין מהדברים שעושים ברשויות המקומיות, מראשי המועצות והעיריות ועד אחרון הפקידים, עושים עבודה חשובה ביותר. אבל האחריות הסופית שלכל תלמידי ישראל יהיה חינוך היא של הממשלה. לא רק של ראש העירייה או ראש הרשות המקומית שלא יכול לספק את הדברים האלה. וכנ"ל בעוד מגוון של דברים, זה כמובן לא רק חינוך, יש עוד דברים, הוזכרה תחבורה, הוזכר בריאות, בריאות זה קצת שונה. אני חושב צריך להדגיש, שיטת המאצ'ינג שהוזכרה צריכה לעבור מעולם, אבל יש עוד דבר שאנחנו לא מכירים בו כמאצ'ינג, אבל הוא סוג של מאצ'ינג. הכנסת בשנים האחרונות הגדילה את הפטור על פי סעיף 46 א', מחצי מיליון לתשעה מיליון. זה נשמע לכם אולי דבר חברתי, יופי, יתרמו יותר. למי אתם חושבים יתרמו יותר, לסורוקה או לאיכילוב? למי אתם חושבים שיתרמו יותר, לבית ספר בירוחם או לבית ספר במרכז תל אביב? אז אנחנו בעצם אמרנו למבוססים יותר, תשמעו, אתם תשלמו מיליונים, מדובר במיליונים, תשעה מיליון, פחות מס הכנסה כל שנה, ואתם תחליטו למי לחלק את זה. איך אנחנו מתגברים על חוסר הצדק החלוקתי הזה? אנחנו ממשיכים להגדיל את זה? אז אני לא אומר שצריך להחזיר דווקא ל-500 אלף, ברור שיש היגיון שיהיה איזשהו פטור ממס, בטח לא במיליונים שהכנסת הגדילה בשנים האחרונות פעמיים, ולצערי בכלל, בלי שום התנגדות, לא, גם לא מעשייה שלי, משום מקום, לדעתי בחוסר הבנה מוחלט של מי שעשה את זה. אוקיי, okay, אז תודה. אז בואו נפנה עכשיו לחברת הכנסת מרב מיכאלי. אתם הובלתם גם בכנסת הקודמת וגם במערכת הבחירות הזאת קו, לא יודעת אם הוא מדויק לחלוטין לומר סוציאל דמוקרטי, אבל סוג של. השאלה אם אתם תהיו מספיק אמיצים להתמודד עם רשויות חזקות כמו למשל תל אביב, ראשון לציון, רעננה, ולבוא חולון, ולבוא ולעמוד מולם ומול הלחצים שלהם ולעשות מעשה. אני חושבת שלהציג את השאלה באופן הזה זה דבר מוזר ובעייתי מאוד. אוקיי, אז בואי תעזרי לי. אני אגיד ככה, קודם כל אני חושבת שיש בעיה מאוד גדולה במדינת ישראל ביחסי השלטון המרכזי והשלטון המקומי. אני חושבת שיש מצד אחד השלטון המרכזי מטיל על השלטון המקומי אחריות שאין לו אחר כך כלים לעמוד בה, מצד שני הוא גם מטיל עליו מגבלות בלתי מתקבלות על הדעת בשביל שהוא יוכל להוציא לפועל מדיניות עצמאית וסבירה ביחס למשאבים שכן יש לו או מה שהוא רוצה להוציא לפועל כשלטון מקומי. ולכן זה עובר גם דרך הסיפור הזה של הארנונה, האם אנחנו חושבות וחושבים, יש מיסוי, אני מאוד מאוד מאוד, אני והמפלגה שלי מאוד מעט בעד מיסוי פרוגרסיבי, אנחנו חושבות וחושבים שמי שמרוויחות יותר צריכות לשלם יותר ולממן את אלה שאין להן וכולי. השאלה, האם זה צריך לעבוד פעמיים או שלוש לצורך העניין, האם מי שמרוויחה יותר ומשלמת מס וצריכה לשלם מיסים גבוהים ויכול להיות, אנחנו מאמינות אגב, שיותר גבוהים גם ממה שמשלמות היום, האם היא גם צריכה לשלם את זה בארנונה? זאת אומרת, האם היא גם צריכה לשלם ארנונה יותר גבוהה שהארנונה הזאת תממן רשויות אחרות? זאת אומרת לא בטוח. שמיסוי על מס הכנסה כן לא, וארנונה לא? לא, אני רק אומרת או שזה ראוי למחשבה. אני רק אומרת שזה לא מובן מאליו. אני, סליחה? לא, אז אני אומר, אז רגע, שנייה, עכשיו אני רוצה לדבר על גבולות, אני רוצה לדבר על גבולות, ואני רוצה להגיד שיש פה פיל, לא פיל, ממותה יש פה על הבמה ובחדר, ובמדינת ישראל. לישראל אין גבול. והרבה מאוד כסף, מכסף שהיה צריך להגיע לרשויות מקומיות בצפון, בדרום, ובמרכז שהם לא הרשויות החזקות, הולך מחוץ לגבולות מדינת ישראל.
הוא מושקע שם בתשתיות, בשירותים, שאתם, תסלחו לי, לא רואים ממטר. רגע, אבל לא מגיע להם גם לאנשים שגרים שם שיהיה להם תשתיות ושירותים? זה לא שאלה של אנשים. ליאת, אל תעשי את הדבר הזה שהימין, ההסתה שהימין עושה, שהוא עושה איחוד בין הדיבור על אזורים, על אדמה לבין אנשים. לא, אני לא יודעת, אנשים גרים מעבר לקו הירוק. לא, האם לא מגיע להם... השאלה האם המדינה צריכה... מותר, רק שנייה. יש הבדל, יש הבדל בין הקצאה שהמדינה מקצה לאזרח אזרחית וההשקעה שהיא משקעה, הם לא פה בזה? כן, בטח שהם לא פה, הם לא בטח, הם כן, בדיוק, זה הרבה הרבה יותר גבוה. אוקיי. אבל זה יפה שזה בכלל לא על המפה הדבר הזה. רגע, רגע. מכיוון שאין בידינו... משום שאין לנו דרך, אתה לא, אדוני, סליחה, המספרים לא נמצאים כאן, אתה בעצמך אומר. אז זאת אמירה, זאת אמירה שאני לא יודעת להגיד לך אם היא נכונה או לא נכונה, אבל אי אפשר לראות כאן את המספרים. מה שברור הוא, ליאת, ברשותך, מה שברור הוא שמדינת ישראל שהיא נשלטת על ידי הימין כבר מאז 92 בהפסקה קצרה של שנה וחצי של אהוד ברק, משקיעה הרבה מאוד, לא בתושבים ותושבות, אלא בכבישים, בתשתיות, שחלקן... אבל כבישים ותשתיות זה בתושבים ותושבות. במקום, אבל על החשבון. זאת אומרת, יש בסופו של דבר, התקציב הוא תקציב. זה אזורים שבהם מקבלים תנאים, גם, אגב, גם התושבות ותושבים מקבלים שם תנאים מועדפים מהרבה מאוד בחינות, שבבת ים לא מקבלות אותם. וזה דבר שמדינת ישראל צריכה להחליט איפה היא משקיעה את הכסף שלה. היום כשאת מדברת על ההתיישבות, את דיברת קודם על ההתיישבות כמגזר פריבילגי. נכון. צריך להגיד שחלק מהקיבוצים היום הם ממש רחוקים מאוד מלהיות פריבילגיים, בוודאי אגב אלה שגרות וגרים בהם, שאין להם פנסיה, שאין להם זכות לרכוש את הבית שלהם, שאין להם אפשרות לסדר לילדות ולילד, מה שאפילו במושבים יש, זכות לקרקע ממשיכה, בקיבוצים אין. הקיבוצים הם לא הדבר ש... לא, בסדר, אבל אני אומרת, הקיבוצים הם לא המגזר הפריבילגי שהם היו פעם. פה ושם יש קיבוץ עשיר, בהחלט, אבל כמגזר הם לא מה שהיו פעם. ולא בכדי, לא בכדי, הימין משתמש במונח התיישבות בשביל להחליף את מה שדיברו עליו פעם כהתנחלויות. אם המחנה הציוני... בדיוק משום שהיום זה המגזר הפריבילגי המשמעותי. אני רוצה להיות יותר... ואנחנו את הדבר הזה צריכות לתקן. ואנחנו את החלוקה הזאת צריכות לסדר מחדש, משום שישראל חייבת להשקיע בתוך הגבולות שלה, בצפון ובדרום ובפריפריה שנמצאת בתוך המרכז, בדיוק בשביל שהיא תוכל להמשיך ולהתקיים בתור מדינה דמוקרטית ריבונית, וכן מדינת הלאום של העם היהודי, כי אחרת זה פשוט הולך אז ומתמסמס. אז אתם תקצצו במענקים או בעזרה או בתמיכה של מדינת ישראל בישועים כאמור המחנה הציוני הרכיב את הממשלה הבאה, אתם תדאגו לצדק חלוקתי נכון יותר, דהיינו תקצצו מאחורי הקו הירוק ותעבירו לעיריית בת ים, קריית מלאכי, חד משמעית, גת, כן. חד משמעית, אוקיי, אנחנו נקצץ, סליחה, אוקיי. ואני אגיד את זה ככה, אנחנו נקצץ בזכויות היתר, לא שאנחנו נפעל לחוסר שוויון הפוך, אנחנו מאמינות ומאמינים בשוויון, ואנחנו נפעל לקיצוץ זכויות היתר שיש לחלקנו. יכולה לתת דוגמה לזכות יתר אחת אפילו? ואנחנו מדברות, תראי, אני רוצה להגיד לך משהו, התוכנית הכלכלית של המחנה הציוני נוגעת במספר מאוד גדול של אוכלוסיות מאוד מוחלשות, ואנחנו מאמינות שצריך באמת, וכולם את יודעת, יש הרבה ביקורת עלינו שבא טרכטנברג והרצוג ואמרו שתוך שנה הם מתכוונים שלא יהיו יותר קשישות וקשישים עניים, למשל, דבר שאנחנו מאמינות שזה חובה, חובה, חובה שלנו לטפל בו, דבר ראשון, כי זה ציבור כן, שאת זה לא קצת. יכולה להגיד עליו, אנחנו נשלב אותם בעבודה, אנחנו נעשה להם צמיחה okay, כלכלית, okay. לא, זה מקום שאת צריכה להשקיע בו כסף נקודה, להנגיש שירותים, לפתור מצוקות, אותו דבר לגבי הציבור המכונה, אני שונאת את המילה הזאת, אמהות חד-הוריות, שיש לה היום את תקרת הבטון הזאת של הכנסה של 6,000 שקל מעל הראש. מאיפה תביא את הכסף? אז אנחנו חישבנו, התוכנית שלנו מדברת על 7 מיליארד שקל בשנה, סכום שתקציב מדינת ישראל לגמרי יכול לעמוד בו. אני חושבת שהאחריות על באמת הרווחה של כל אזרח ואזרחית חייבת לחזור להיות של המדינה. לא, אם, אני יכול להיות שאתה צודק לגבי העניין של ה-46,
אני בכלל חושבת שלהסתמך על תרומות זה פטנט מאוד גרוע ושערורייתי, והוא חלק מההפרטה שמדינת ישראל עשתה לאורך כל השנים האלה, שהיא מסרה לכל מיני גופים, אז כן בתמורת רווח, לא תמורת רווח, כן קבלני, לא קבלני, לא משנה כל כך. אנחנו מאמינות ומאמינים שאנחנו צריכות חזרה לקחת את האחריות לכל השירותים החברתיים, שזה אגב הדבר המרכזי שעושה מעמד ביניים חזק ויציב ורשויות חזקות ויציבות, הם שירותים חברתיים נגישים, רחבים וטובים, הרבה יותר מאשר יוקר המחיה, שהוא גם דבר חשוב. אבל כשתפסיקי להוציא כסף על חינוך, על בריאות, על רווחה, וכמובן בשמיים על דיור, אז פתאום תראי שיוקר המחיה מקבל פרופורציות אחרות, כי יש לך יותר הכנסה פנויה בשביל לעשות בדברים נוספים. זאת המחויבות שלנו, ובין השאר היא עוברת כמובן גם בחלוקה מחודשת של התקציב ברשויות המקומיות. עורך דין פודמסקי שקד, אני רואה אותך מקפץ על כיסאך בעצבנות, אז בוא תגיד, כן. התחלנו טוב, ופה קצת קרה משהו שאני חייב... מה, בוא, כן. אני מפחד משני דברים. אחד, שמחזירים אותנו לדיון של הגבול, של מה שמעבר לקו הירוק, וכאילו... לא, אני לא אמרתי, זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי לדיון, סליחה רגע. זה רלוונטי לדיון, אם משם... זה לא רלוונטי. לא, לא, זה רלוונטי לא בהקשר הפוליטי, אלא בהקשר... אם תיתנו לי לסיים את המשפט, אגיד למה זה לא רלוונטי. אני אסיים את המשפט, ואז תראו למה זה אחד. והדבר השני, זה כשאנחנו חוזרים לגבולות הקו הירוק, אנחנו שוב מפרידים את החברה והכלכלה מהגיאוגרפיה. מה שהתחלנו בהתחלה, וראינו שיש קורלציה מלאה בין הגיאוגרפיה בתוך הקו הירוק לבין היכולת הכלכלית והמעמד הסוציו-אקונומי והתקציב שיש לכל תושב ותושב. זאת אומרת, בוא למי שלא יורד... רואים שבירוחם ובאופקים ובבת ים ביחס למרכז תל אביב יש פחות כסף ציבורי לתושבים. בלי קשר רגע למה קורה בקו הירוק. אפשר לראות תקציבות בתוך, אופקים. רואים את החלוקה בפנים. עכשיו נגיד שנביא עוד 100 מיליון מבחוץ שמתבזבזים מחוץ לגבולות מדינת ישראל. אם הם יתחלקו באותה צורה, לי זה לא עוזר. אוקיי, לי זה לא עוזר. עכשיו בואו נראה, בואו נדבר רגע איפה זה, איפה המספרים האלה מסתתרים. אוקיי, וגם אחרי זה יהיה לי גם מה להגיד לפרופסור רזין, שאומר לי, אל תחכה להפתעות גדולות, כי אני חושב שצריך להסתכל על זה ברמה הרבה יותר גדולה. ניקח כמה דברים פשוטים. 80% מתקציב, אני הולך בכוונה לקצפת, מתקציב התרבות של מדינת ישראל, מתוקצב לתל אביב. הוא לא מתוקצב לתל אביב כי קוראים לו תל אביב. הוא מתוקצב לתל אביב, כי מתקציבים את התיאטרון הלאומי, שהוא בתל אביב, ומתקציבים את מוזיאון תל אביב, שהוא בתל אביב, ומתקציבים את האופרה, שהיא בתל אביב, אבל ומתקציבים אבל את מוזיאון חולון, שהוא היום, בחולון, בסדר, אבל 80... ואת המדיאטק, שהוא חברים, בחולון. חברים, 80%, זאת אומרת לכם מספר, בדוק, ישבו במכון מחקר, חקרו, בדקו, ראו מאיפה הולך, 80% מתקציב המדינה לתרבות, או הולך לתל אביב, מה לא ברור, אני מדבר מספרים אמיתיים, וזה מה שהאנשים האלה צריכים לדעת, הכל זה דיבורים, זה יופי, בסוף מישהו צריך לנהל את המדיניות, ולראות איך הגרף הזה לא יקרה, ונכון להיום, מתחת לפני השטח, מדינת ישראל משלמת כל שנה 200 מיליון שקל ארנונה בתל אביב, כי היא קובעת שמשרדי הממשלה של תל אביב, של מחוז מטרופולין תל אביב, יהיו בין רוקח לדרך יפו תל אביב. היא משלמת 200 מיליון שקל בשנה מהכיס של כל אחד מאיתנו לתל אביב, לא לשום מקום אחר. אז מה אתה מציע? ורגע, ועוד 250 מיליון שקל תל אביב מכניסה מהחנייה שכולנו נוסעים לתוך תל אביב. והכנסות? כן, תושבי תל אביב דרך אגב לא משלמים חנייה. כן, אבל הכנסות של אלה שלא מצליחים למצוא חנייה, ויש רבים כאלה. מה אני אומר פה בכל הדבר הזה? ואין לי כלום עם שום דבר, אין לי כלום ושום דבר עם תל אביב, זה לא העניין שלי. העניין שלי הוא תושבי בת ים, ועוד תושבים של מדינת ישראל, שבסוף השלטון צריך לדעת לנתב את המשאבים שיש, ואיך שמנהלים את המשאבים עכשיו, ולדאוג שלכולם יהיה תקציב סביר, ולא יכולים להיות כאלה פערים. עכשיו, מדינת ישראל זה לא כן, אבל אין כל כך הרבה משרדים. כן. לכל הרשויות. ברור, איפה שיש משרד ממשלתי, משלם את ארנונה. אבל היא קובעת, אני אומר לכם, יש מכרזים. אנחנו כמעט הלכנו לבגץ, למה? הם מוציאים מכרז, איך עכשיו הולכים להביא את בית משפט בבת ים, למה? כי אמרו לכם, אנחנו הולכים לבגץ, זה לא נורמלי. אתם לא יכולים לפרסם מכרזים שאומרים, אנחנו מחפשים משרדים למדינת ישראל, בין רוקח לדרך אבו תל אביב. מה קרה? נגמרה המדינה בדרך אבו תל אביב? אין חולון, אין בת ים, אין, מה קרה?
רואי, כן, רואי, משפט. כירושלמי אסור לי להגיד יותר מדי פעמים. גם ירושלמי. תל אביב, תמילת תל אביב, אבל אני אגיד, זה נכון, זה כנס בת ים, ואכן יש ויכוחים בין בת ים לתל אביב, אבל בוא לא נשכח שגם בת ים מרוויחה הרבה מאוד מקרבתה לתל אביב. ולכן כשאומרים צדק חלוקתי, חברים יקרים, בסוף מדינת ישראל היא גדולה, יחסית, זאת אומרת, היא פרוסה לא גדולה, גדולה, זאת אומרת, היא לא רק תל אביב גוש דן, היא לא רק גוש דן, וכשאנחנו מדברים על... אני לא רואה את ירושלים בגרף, אני מנסה לבדוק. ירושלים, אתם יודעים, היא העיר הענייה ביותר בישראל. היא שם כאילו? לא, היא לא, לא, לא 700. ירושלים, מה זה, השקעה כללית או השקעה לחינוך? אוקיי, אז על זה אני, אז על זה אני אומר שהוויכוח, עם כל הכבוד, הוא לא רק, יש אחת הגישות, דרך אגב, היא הסתכלות על מטרופולינים. ואחד הדברים, ואני חייב, אני רוצה להרים כאן להנחתה לראש העיר, אבל אחד הדברים שלא נעשים מספיק טוב בגוש דן, זה שיתוף פעולה בין ראשי הרשויות. וברמה האזורית, יש אתגר במדינת ישראל לנהל מטרופולין. כלומר, באר שבע... למה שישתף איתנו פעולה? יותר קל לו לשתף עם עצמו פעולה, כל הכסף אצלו. רגע, חברים, תראו, אחד הדברים שאנחנו מדברים עליהם הרבה, וזה אחת הסיבות שאני מאמין במשה כחלון, זה כי פוליטיקה ועשייה זה שיתופי פעולה. אחת הבעיות שממשלת ישראל התפרקה, כי היו שלושה שותפים מרכזיים שלא ידעו לעבוד ביחד. זה המחויבות הראשונה של אנשי ציבור, זה לדעת לעבוד ביחד. אז חלק מהאסטרטגיה של צדק חלוקתי... לא, העניין, הכל בסדר, רק העניין אם יש אינטרס לעבוד ביחד. והיה אינטרס לעבוד ביחד. רגע, אני רוצה כאן להכניס לך משפט ברשותך. האינטרס של הרשויות החזקות באזור המרכז, לדבר ביניהם היה כאשר עיריית בת ים הניפה מולם את הגרזן של, של האיחוד רשויות, ואז לפתע הוא פתאום נועדו ראש עיריית ראשון, תל אביב וחולון אם אני לא טועה, נכון? אתה מתקן אותי אם אני טועה? וישבו ודיברו. אז רגע, משפט על העניין הזה. אני רוצה לומר, אני חושב שפוליטיקה אפשר לנהל טיפה אחרת, כי יש פה הרבה אינטרסים משותפים לפני האיחוד. יש פה חוף ים אחד, שהוא משאב לאומי אדיר, שהוא מקור להכנסות, קנה לעיר בת ים ואפשר לעשות את זה. נושא התחבורה הציבורית בגוש דן, הוא משימה לאומית, הוא לא משימה של העיר בת ים, או של חולון, או של גבעתיים. ולכן, חלק מהעשייה הלאומית, הוא לא הדיון בין בת ים לתל אביב, עם כל הכבוד, שזה שיח הפריבילגים, אם נגיד את זה ככה. זה גם מה קורה בחיפה והצפון, שהמצב של חיפה, דרך אגב, אנחנו על סף קטסטרופה כלכלית בצפון הארץ, עם בעיות של אוכלוסייה, עם בעיות של יישובי הצפון ואוכלוסייה ערבית שלא תמצא עבודה בשנים הקרובות, ירושלים כעיר הענייה בישראל, וכמובן אזור באר שבע והנגב. אז אחד, צריך להסתכל על מטרופולינים, צריך לייצר שיח של שיתוף פעולה בין רשויות מקומיות, ואני רוצה ומאמין ויודע שאדם כמו משה כחלון כשר אוצר, אחד הדברים שהוא יודע לעשות, וזה דרך אגב סוד הצלחתו ברפורמות, זה לדעת לעבוד עם כולם ולעשות שיתופי פעולה. כן, זה סוד כוחו כמנהיג. חברת הכנסת מיכאלי, כן. אני רוצה להגיד שהאינטרס לעבוד ביחד במשותף, הוא בין השאר נובע מזה שכשאנשים הם במפלגה אחת ויש להם מדיניות אחת, כששר האוצר הוא ממפלגה אחת וראש הממשלה הוא ממפלגה אחרת ושר הפנים הוא מפלגה שלישית ושר השיכון הוא מפלגה רביעית, יש קושי מאוד גדול לעבוד ביחד, משום שכולם, כל אחד רוצה, א', לכל אחד יש מדיניות אחרת ואג'נדה אחרת ואינטרסים אחרים שעומדים בראש סדר העדיפויות שלו, ושתיים, כל אחד מהם עושה פוליטיקה כל הזמן בעצם, ואין רגע שבו מספיק עובדים ועובדות ביחד, ולכן צריך להגיד בכנות, מאוד קשה לעבוד בצורה אפקטיבית, ולהוציא לפועל מדיניות, כשיש שברי מפלגות שכאלה, ולכן אחד הדברים שאני מפצירה בכן ובכם, זה באמת מאמינות באג'נדה, באסטרטגיה, באידיאולוגיה ימנית, תצביעו לליכוד, לא מאמינות בזה, רוצות ורוצים לעשות שינוי, לעשות מדינה יותר שוויונית, צריך להצביע למחנה הציוני, שאז תהיה מפלגה אחת, כל השרים הרלוונטיים יהיו ממנה, ויוכלו להוציא לפועל מדיניות שבאמת תשנה כאן את המציאות. חברת הכנסת קריב. כן, ישבתי די הרבה זמן בשקט, ואני מקשיבה לכל מה שקורה, ואני גם מסתכלת עליכם התלמידים, ואני שואלת את עצמי עד כמה זה מעניין אתכם. אני רואה מה קורה ככה עם כולם, ואני נזכרת בי כשהייתי תלמידה, והייתי שמעת את כל הפאנלים האלה, ובדרך כלל תמיד זה היה ימין שמאל, ימין שמאל, והיו אומרים בדיוק את אותם דברים שהם אומרים היום.
אותם דברים שאומרים היום, בדיוק כשהייתי תלמידה בגילכם וישבתי שם בפאנלים. ואני רוצה לומר לכם, שבזמן שהם מדברים מה אנחנו נעשה עם קשישים, ומה אנחנו נעשה, ואיך צריך לטפל, שנה ושמונה חודשים אנחנו נכנסנו, ואני רוצה לציין שני דברים שלוקחים אותי הרבה יותר קדימה בעשייה, כי כשהתחלתי לדבר דיברתי על חלוקה של קרקעות, וחלוקה בין פריפריה למרכז, אבל אני רוצה להתייחס רגע אחד לניצולי שואה. הלו, ישבו פה שרי רווחה, גם בוז'י הרצוג, גם כחלון, היו שרי רווחה, מאז הקמת המדינה, אין צדק חלוקתי, אין צדק שוויוני בכל מה שקשור לניצולי שואה. באו יש עתיד, מצאו בשינוי סדרי עדיפויות בתקציבי הממשלה מיליארד שקלים, כדי שפעם אחת מאז הקמת המדינה ניתן להם את הזכות לחיות בכבוד. הגדלנו את כל הקצבאות לניצולי שואה, נתנו להם תרופות חינם, וזו רק ההתחלה בטיפול באנשים שהם ניצולי שואה, ובאותם קשישים שהם לא ניצולי שואה. אני רוצה רק אחד, עוד משפט אחד, ואני רוצה להתייחס אל הנושא הכי משמעותי בעיניי שעבר בממשלה האחרונה, שגם יש עתיד הובילה אותו, זה הנושא של השוויון בנטל. כולם, תסלחו לי, טוחנים מים. זה לא רק עניין של צדק חלוקתי, זה עניין של חוסר אומץ של האנשים שיושבים במקומות שמקבלים החלטות, לעשות, לדבר כולם יכולים, ועדות היו מכאן ועד להודעה חדשה, שום דבר לא קורה עם זה. האומץ למשול לא קיים. מה שהמדינה מרשה לעצמה כלפי האנשים חלשים, היא לא מרשה לעצמה כלפי, ואני לא רוצה לעשות, לשלח כאילו בבעלי ההון, אבל החלטות של הקלות במיסים שניתנות לסקטורים מסוימים, לאנשים שגורפים ומרוויחים מיליארדים. זה לא שלא יהיה להם מחר מה לאכול אם הם ירוויחו 3% או ישלמו 3% נוספים מס הכנסה, אבל ה3% הנוספים האלה של מס הכנסה למקומות שנמצאים בצד ימין של הטבלה הזו הם מהותיים. כשאנחנו אנשים שעובדים משלמים מיסים בסדרי גודל של 50 ואולי אפילו יותר מזה אחוז, לא ייתכן שמפעלים וגופים שמרוויחים מיליארדים לא משלמים שום דבר. וכולם מבטיחים ומבטיחים דירות, ונניח שהיום יתחילו לבנות את הדירה. מתי תהיה מוכנה? כן, אוקיי, אוקיי, דבר חובה. הכנסת השנייה, השלישית, החמישית אחריכם, בוא תהיה, אנחנו הבנו. אני רוצה לתת דוגמה אחת. אתם יודעים, במערכת הבחירות, משה כחלון אמר שהוא רוצה להטיל מס ירושה על ירושות מעל 10 מיליון שקלים. אחד הדברים הגדולים במשה כחלון, הוא לא מנסה להיות חכמולוג, הוא מנסה לעשות, הוא מנסה לעשות, והוא איש אמיץ לבצע. עכשיו, אתם לא מבינים איזה עליהום של לחצים הוא קיבל על המסר הזה, של כולו, על מה מדובר, כן? שמאוד משרת אותו פוליטית, אני חייבת להגיד. בוא, תסלחתי שאני צינית, אבל אין מה לעשות, כן. אני לא יודע, יושבים פה הרבה תלמידים, אני חושב שיש עוד דרכים להסתכל על עשייה פוליטית חוץ מציניות, אבל אני חושב שבהחלט... כאשר מדובר בפגיעה באנשים שמקבלים 10 מיליון שקלים, בוא נגיד שזה פונה לת... פלח מאוד קטן של האוכלוסייה, אבל מקבל יחץ בשמיים. אבל הדוגמה היא ששר מצליח עזב את הממשלה ולא ישב באף דירקטוריון. את יודעת למה זה קרה? שר מצליח היה במשרד הרווחה במשך 10 חודשים, כאשר הוא ישב גם במשרד התקשורת ועשה שם דברים מופלאים, ובמשרד הרווחה לא עשה כמעט דבר. ובגב האומה אמר בצורה מפורשת שאין צורך במשרד הרווחה. אז בוא לא ניכנס לפינה הזאת, כי יש לי דבר או שניים לומר. אני כמובן לא מסכים, כי גם בוועדת, גם במשרד הרווחה נעשו דברים שמראים את היכולת לראות את הצרכים של האדם הפשוט, כולל הפסטיבל, אנחנו עוד מעט בפסח, הפסטיבלים האלה שהתקשורת קדמה של חלוקת קמחא דפסחא, לזרוק ממסעיות, היה אדם אחד שנלחם בכל דרך ארגוני, הארגונים הגדולים האלה, אז אחד הדברים שאפשר אני להגיד... אני לא אתנצח איתך, כי אנחנו יכולים לשבת פה שעה ולהגיד לאלה. אבל אני כן... אז בוא תהיה יותר... אני אהיה מאוד קונקרטי. האמירה הקונקרטית היא שאני מסכים איתך מאוד אדוני, שיש הרבה מאוד גופים שיש להם אינטרס שהשיטה לא תשתנה. ויש עד היום בן אדם אחד בפוליטיקה היום, בעבר היו הרבה, אדם אחד שהיה מספיק אמיץ להילחם במנגנון, קוראים לו משה כחלון, כולל ברפורמה, גם ברפורמה. בוא, אוקיי, אנחנו רגע נעצור, אנחנו נעצור רגע עם ה... עוד פעם, לא כדאי לך רואי, כי אני אכנס ואנחנו נעשה פה, לא, עזוב, אני בשבילך אני אומרת, עזוב, בוא נתקדם. אז אני רוצה לדבר על אומץ ציבורי, בסדר, אני מתקדם. אז עזוב את אומץ ציבורי, אנחנו מבינים שהוא אמיץ, לי יש השגות לגבי האומץ הזה, כי אומץ הלב הזה הוא פופוליסטי בצורה לא רגילה, הוא ידע לאן ללכת, הוא ידע איפה הוא יקבל את האלקטורל, אבל בוא נעזוב את זה, בוא נתקדם. יש פה בן אדם שאמר דברים
מאוד קונקרטי. אני עונה על זה, אז אני עונה על זה. אני אומר שכדי לשנות את השיטה, אני חושב שצריך מנהיגים שהם יכולים לשנות אותה. א', שהם לא מחוברים למנגנונים הישנים, שאין להם אינטרס שהשיטה תשתנה. זה כל מה שאני אומר. Okay. עכשיו, אתה אדם אינטליגנטי, אני, okay. יש פה מנחה עם דעה 100%. אני רק אומר, בסוף כדי שמשהו ישתנה, אני הייתי מסתכל אחד על ההיסטוריה של בן אדם, האם אדם הביא קבלות והצליח לעשות את זה okay. בעבר, ושתיים, האם הוא אכן מגיע ממקום מספיק נקי כדי לשנות? רואי, בוא, הנה... שיקול, יש פה קהל okay. אינטליגנטי, יעשה את okay, השיקול. כן, בבקשה. אני חושב שמעבר לזה שאנחנו צריכים לדבר על צדק חלוקתי, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, איך אנחנו מחלקים את ההוגה, אנחנו גם צריכים לחשוב איך אנחנו מגדילים את ההוגה. עכשיו, יש הרבה מאוד מהלכים על מנת להגדיל את ההוגה, אני יכול לתת לכם דוגמה מאוד מאוד פשוטה. במשך 6 שנים אחרונות בוטלו ויזות עם 4 מדינות ברית המועצות לשעבר. רוסיה, אוקראינה, מולדובה וגיאורגיה, ובלרוס בדרך. אתה רוצה לי ככה, אני אסביר לך מה קרה. רגע, אני אסביר לך מה קרה. לפני שבוטלו הוויזות, כמות התיירים שהגיעו למדינת ישראל מהמדינות האלה, 150 אלף איש בשנה. אז תקשיב, משנת 2014, משנת 2014 הגיעו למדינת ישראל יותר מ-700 אלף תיירים ממדינות האלה. המשמעות של כל 100 אלף תיירים זה 200 מיליון דולר הכנסה למדינת ישראל ו-4,000 מקומות עבודה. מה שמעניין אותי, מה ישראל ביתנו, עושה לקידום התיירות? חוץ מאשר לעשות ישראל, כל מיני... קודם כל בואו נסיר את החסמים. בואו נלך ונחשוב מה עשה שר התיירות שלכם, חוץ מללכת ובואו נגיד להתעסק בדברים שנחקרים עכשיו במשטרה. אני אומר לך שלבטל ויזות זה להוריד חסמים. טוב, יאללה, לא משנה. בואו, אנחנו יוצאים כרגע מהעניין הזה. לא, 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 לא. אנחנו נכנסים פה לפוליטיקה שאנחנו... זה לא מענייננו. אי אפשר להתעלם מהנושא של תיירות מרפא. לא הייתה לי שום כוונה... כשנתתי את הדוגמאות על תל אביב, לא הייתה לי דוגמה להעמיד את בת ים מול תל אביב. הייתה לי כוונה לסמן ולהראות שהשלטון המרכזי נכון להיום, מי שעכשיו תכף מתקיימות בחירות, לקח רק את הסמכות לצורך העניין לקבוע את גבולות או את גבולות המשחק, והפשיט את עצמו לגמרי מהאחריות, והסמכות והאחריות חייבות ללכת ביחד. אנחנו מדינה קטנה מאוד, אי אפשר לדבר, זה לא באמת רציני, לדבר על לפזר את הכוח הכלכלי בצורה שווה גיאוגרפית, זה לא הגיוני. כל אחד יכול, כל כלכלן מתחיל יכול להגיד את זה, משק של שוק של 8 מיליון איש לא יכול לייצר 250 מוקדים כלכליים שיחזיקו את עצמם ויעשו את עצמם. אנחנו צריכים להמציא את, את המערכות, את המערכות המפזרות והמאזנות שלנו. הן לא יכולות להיות בזה שכל פקיד שאתה מדבר איתו בא ואומר לך, תשמע, אז תפתח אצלך מפעלים. מה זה תפתח אצלי מפעלים? מפעל צריך כביש, מפעל צריך רכבת, מפעל צריך הרבה מאוד דברים שהמדינה לא יודעת לעשות אותו בכזה פיזור, זה גם לא הגיוני, אנחנו לא יודעים להחזיק את זה. לכן תמונת המראה שלנו, ואי אפשר לקחת דוגמאות מקנדה, או מארצות הברית, שזה מדינות של עשרות אם לא מאות מיליונים, ולהמשיל אותם, את המכניזם שלהם, על מדינה של 8 מיליון איש, זה לא הגיוני, זה מצחיק. אנחנו לא עיר. ואנחנו צריכים למצוא מנגנונים שמתאימים לנו, והתמונה הזאת שנמצאת פה, היא תמונת אסון, שהיחידים שיכולים לטפל בה בצורה רצינית, ובראיית על, בלי להתעלם מהנתונים, ובלי להגיד אז מה אם 80% מתקציב התרבות הולך לתל אביב, לא כי יש לי משהו נגד תל אביב, אלא כי אם זה הולך לתל אביב, וזה עושה את הכלכלה בתל אביב, מי שיכול לעשות את זה אנשים שיושבים פה. אז לצורך העניין שתקצבו את האוטובוס שיביא מאופקים את כולם בחינם לתיאטרון הלאומי, זה גם דרך לבצע את זה. כן. אי אפשר לייצר 400 תיאטרונות לאומיים. בקיצור, הכוח בידיים שלכם, חברי כנסת נכבדים.